יחזקאל, פרק כף גימל. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שתיים נשים, בנות אם אחת היו, ותזננה ומצרים, בנעוריהן זנו, שמה מועכו שדיהן, ושם עיסו דדי בתוליהן, ושמותן אוהלה הגדולה ואוהליבה אחותה, ותהיינה לי, ותלדנה בנים ובנות, ושמותן שומרון אוהלה וירושלים אוהליבה. ותיזן אוהלה תחתי, ותעגב על מאהביה אל אשור קרובים. לבושי תכלת, פחות וסגנים, בחורי חמד כולם, פרשים רוכבי סוסים. ותיתן תזנותיה עליהם מבחר בני אשור כולם, ובכל אשר עגבה בכל גילוליהם נטמעה. ואת תזנותיה ממצרים לא עזבה, כי אותה שכבו בנעוריה, והם מעיסו דדי ותוליה, וישפחו תזנותם עליה. לכן נתתיה ביד מאהביה, ביד בני אשור אשר עגבה עליהם. המה גילו ערוותה, בניה ובנותיה לקחו, ואותה בחרב הרגו, ותהי שם לנשים ושפוטים עשו בה. ותרא אחותה אוהליבה, ותשחט עגבתה ממנה, ואת הזנותיה מזנוני אחותה. אל בני אשור אגבה, פחות וסגנים, קרובים לבושי מכלול, פרשים רוכבי סוסים, בחורי חמד כולם. וערק היא נטמעה, דרך אחד לשתיהן. ותוסף אל תזנותיה, ותרא אנשי מחוקה על הקיר, צלמי חסדים, חקוקים בששר. חגורי אזור במותניהם, שרוכי תבולים בראשיהם, מראה שלישים כולם, דמות בני בבל, כסדים ארץ מולדתם. ותעגבה עליהם למראה עיניה, ותשלח מלאכים עליהם כסדימה. ויבואו אליה בני בבל למשכב דודים, ויתמאו אותה בתזנותם, ותטמע בם, ותקע נפשה מהם. ותגל תזנותיה, ותגל את ערוותה, ותקע נפשי מעליה, כאשר נקעה נפשי מעל אחותה. ותרבה את תזנותיה לזכור את ימי נעוריה, אשר זנתה בארץ מצרים. ותעגבה על פילגשיהם, אשר בשר חמורים בשרם, וזרמת סוסים זרמתם. ותפקדי את זימת נעורייך, בעשות ממצרים דדייך, למען שדי נעורייך. לכן, אוהליבה, כה אמר אדוני אלוהים, הנני מאיר את מאהבייך עלייך, את אשר נקעה נפשך מהם, והבטים עלייך מסביב. בני בבל וכל כסדים, פקוד ושוע וקוע, כל בני אשור אותם, בחורי חמד, פחות וסגנים כולם, שלישים וקרועים, רוכבי סוסים כולם. ובאו עלייך הוצן, רכב וגלגל, ובקהל עמים, צינה ומגן וכובע ישימו עלייך סביב, ונתתי לפניהם משפט ושפטוך במשפטיהם. ונתתי קנאתי בך, ועשו אותך בחמה, אפך ואוזנייך יסירו, ואחריתך בחרב תיפול, המה, בנייך ובנותייך ייקחו, ואחריתך תאכל באש. והפשיתוך את בגדייך, ולקחו כלי תפארתך. והשבטתי זימתך ממך, ואת זנותך מארץ מצרים, ולא תשאי עינייך עליהם, ומצרים לא תזכרי עוד. כי כה אמר אדוני אלוהים, הנני נותנך ביד אשר שנאת, ביד אשר נקעה נפשך מהם, ועשו אותך בשנאה, ולקחו כל יגיעך, ועזבוך ערום ועריה, ונגלה ערוות זנונייך, וזימתך ותזנותייך. עשו אלה לך, בזנותך אחרי גויים, על אשר נתמת בגילוליהם. בדרך אחותך הלכת, ונתתי חוסה בידך. כה אמר אדוני אלוהים, כוס אחותך תשתי, העמוקה והרחבה, תהיה לצחוק וללעג מרבה להכיל. שיקרון ויגון תמלאי, כוס שמה ושממה, כוס אחותך שומרון, ושתית אותה ומצית,
ואת חרסיה תגרמי, ושדייך תנתקי, כי אני דיברתי, נאום אדוני אלוהים. לכן, כה אמר אדוני אלוהים, יען שכחת אותי, ותשליחי אותי אחרי גבך, וגם את, שאי זימתך ואת תזנותייך. ויומר אדוני אליי, בן אדם, התשפוט את אוהלה ואת אוהליבה, והגד להן את תואבותיהן. כי ניאפו, ודם בידיהן, ואת גילוליהן ניאפו, וגם את בניהן אשר ילדו לי, העבירו להם לאוכלה. עוד זאת עשו לי, תימאו את מקדשי ביום ההוא, ואת שבתותיי חיללו. ובשחתם את בניהם לגילוליהם, ויבואו אל מקדשי ביום ההוא, לחללו. והנה כה עשו בתוך ביתי, ואף כי תשלחנה לאנשים באים ממרחק, אשר מלאך שלוח עליהם, והנה באו, לאשר רחצת, כחלת עינייך ועדית עדי, וישבת על מיטה כבודה, ושולחן ערוך לפניה, וכתורתי ושמני, שמת עליה, וכל המון שלב בא, ואל אנשים מרוב אדם, מובאים סבאים ממדבר, ויתנו צמידים אל ידיהן, ועטרת תפארת על ראשיהן. ואומר לבלה ניאופים, אתה יזנו תזנותיה והי, ויבוא אליה כבוא אל אישה זונה, כן באו אל אוהלה ואל אוהליבה, אישות הזימה. ואנשים צדיקים, המה ישפטו אתם, משפט נואפות ומשפט שופכות דם, כי נואפות הנה, ודם בידיהן. כי כה אמר אדוני אלוהים, העלה עליהם קהל, ונתון את הן לזעבה ולבז, ורגמו עליהן אבן קהל, וברא את הן בחרבותם, בניהם ובנותיהם יהרוגו, ובתיהן באש ישרופו. והשבטתי זימה מן הארץ, ונבשרו כל הנשים, ולא תעשנה כזימתכנה. ונתנו זימתכנה עליכן, וחטאי גילוליכן תיסנה, וידעתם כי אני אדוני אלוהים.